שלום! אז קודם כל, התכנים של הפרקים הולכים טיפה להשתנות. כן, אנחנו כבר לא עוזרים לכם, אתם לא חשובים. בשביל התחלה טובה, נעשה סוג של... אז בשביל התחלה טובה, זה מה שאת עשית. בסדר. אז בשביל שיהיה לנו פה עניינים טובים, בינינו וביניכם, שתכירו בנו, נתחיל עם אכילת בצל. יש לי רעיון שהבצל יבוא אלינו. 3, 4, וזה בסך הכל שצריך, אז קודם כל אנחנו רוצים הכל שיהיה בדרכי שלום כאלה, וכן. אז נקיטת יד. אם אני חייבת. את לא חייבת. בשבילה. שחקן ראשון. שחקן שני. אוקיי, 3, 4. אוקיי, אחרי הבצל שאכלנו. אוקיי, בסוף אוכלים את זה. אז אחרי שסיימנו לאכול משהו טעים, חוזרים שוב לדבר מגעיל. חוזרים לדבר האמיתי. הדבר האמיתי, אנחנו נראה במציאות או בג'ונגל. לא, מה קשור לג'ונגל, אין לי מושג. אז אני נצטרך מים, כפית קינמון. אם זה היה נוגע, דופק את האחיזה של הפרצוף. וקופסת נעליים. קופסת נעליים. קופסת נעליים, אתם לא תראו. אני חוששת. אין לך מה לחשוש. נראה לי. אם את זורקת את זה עליי. כוסמת. כזבת. 3, 4, ולכו. נשים. היי. תרימי את היד. מה את רוצה? תראו לך נרד עכשיו כמו איזה סדאם חוסיין. לא. זה כיף לי. אני מרגישה רעב כזה. אוקיי. לא, היא צריכה לדפוק את הראש. תביא! אל תדפוקה. הוא לא בא. הוא לא בא. לא, תשבי. אני חולת נפש. יש מחכה אותה. וואלה לא! זה לא סתם בצל? זה לא סתם בצל. הבצל זה הזה סלט עבר בצל. כל כך הרבה דברים. בסדר. אני
לא.